שלום, אני עופר נגב, מטפל בעיסוי רפואי ומנהל את המרכז לרפואה משלימה וטיפול בכאב בגבעת שמואל. אני מזמין אתכם לטיפול אצלנו במרכז לרפואה משלימה כדי לחסוך לכם את הכאבים שאתם סוחבים על עצמכם עכשיו, בצוואר, בגב, בכפות הרגליים, בברכיים, את אותם כאבים שאתם סוחבים הרבה זמן ואין לכם מענה. עשיתם פיזיותרפיה, לקחתם כדורים ועדיין לא מצאתם תשובות לכאבים שלכם. אצלנו פה במרכז אתם תקבלו טיפול שהוא יותר מעמיק, יותר מקיף. אנחנו נעבור על המפרקים, נעבור על השרירים, ניכנס לעומק השריר, נשחרר את התנועה ונאפשר לגוף לחזור למצב הטבעי שלו. מתוך אותו מצב טבעי, הגוף שלכם יקבל את הכלים להתמודד עם הכאב ולחזור לשגרת החיים הרגילה שלכם. אנחנו נמצאים פה במרכז לרפואה משלימה בגבעת שמואל. הרימו לנו טלפון עכשיו ותקבלו טיפול שישחרר אתכם מהכאבים.